טיבט של רפי זיו. אנחנו מתחילים ברגל ימין, עושים עלייה, סיכול, חזרה, מים, מים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. עולים על שמאל, חזרה בארבעה צעדים, יש לנו שני צעדים ימין שמאל וסיבוב שמאלה בשני צעדים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. כתף ימין החוצה, אנחנו עושים משקל, נכנסים צ'אצ'ה בימין, סיבוב שמאלה בשני צעדים, ומסיימים עם הגב למרכז, חוזרים על כל הקטע, אבל הפעם הפוך, מראה, מתחילים ברגל שמאל. יש לנו פתח, סכל ומים מים בימין, ספירה של ארבע, ושוב, עלה, שני צעדים וסיבוב ימינה הפעם. שמאל נכנסת פנימה, צ'אצ'ה בשמאל, וסיבוב בשני צעדים ימינה, מסתכלים למרכז. יש לנו רק בפעם הראשונה של הריקוד, הריקוד נרקד פעמיים, בפעם הראשונה יש צעד מעבר קטן, אנחנו עושים כפיפה לאחור ושני צעדים. יפה. אנחנו מתחילים להיכנס למרכז עם רגל ימין, ועושים שב, תימני לאחור, חצי סיבוב בשני צעדים, תימני לאחור. אותו דבר ברגל שמאל, אנחנו יוצאים החוצה, הפוך בדיוק. אחת, תימני לאחור, סיבוב שמאלה, אחת, שתיים, שלוש. יש לנו ברגל ימין, פונים לאחור, תימני לאחור בימין, פונים שמאלה, תימני לאחור בשמאל, ומכאן מתחיל הפזמון. עם רגל ימין, הקצב עכשיו הולך להיות אחת, שתיים, צ'ה, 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 אחת, שתיים, שלוש, ארבע, וזה קורה פעמיים. אנחנו עושים קפיצה על ימין עם מחייה, תימני לאחור, ומכאן יש לנו משקל ימינה וסיבוב כפול שמאלה החוצה. משקל, שתיים, שלוש, ארבע. מניפים ברך שמאל, צ'אצ'ה לאחור, כפיפה לאחור בימין וסיבוב שמאלה בשני צעדים. אוקיי. מכאן אנחנו נכנסים פנימה צ'אצ'ה בימין, צ'אצ'ה, סיכול בשמאל, מכאן אנחנו יוצאים החוצה בסיבוב שמאלה בקצב 1, 2 וצעד תימני, שתי מחיות בסיבוב. 1, 2, צעד תימני. מכאן אנחנו נכנסים ברגל ימין, צעד נגיעה פעמיים. 1, נגיעה, 1, נגיעה. עם רגל ימין הולכים לאחור, לאחור, סיכול לפנים וסיבוב בארבעה צעדים, 2, 3, 4. בואו נחזור על כל הקטע הזה. זה נראה כך. 1, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב כפול 3, 4. עולים. צ'ה צ'ה צ'ה, לאחור, 2, 3, 4. צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, שתי מחיות וצעד תימני, 1 נגיעה, 1 נגיעה, אחורה, סיכול, סיבוב 2, 3, 4. חלק אחרון של הריקוד, יש לנו פתח לאחור. האחת לאחור, פאפם, פאפם, סיבוב לימין וצעד תימני. שוב, שמאל, ימין, אחורה, ימין, ימין, סיבוב שמאלה ושני צעדים. כל הריקוד מתחיל מההתחלה. בפעם השנייה של הריקוד אין את הצעד מעבר. זה אומר שנכנסים למרכז בלי צעד מעבר אחרי החלק הראשון. סוף הריקוד עשינו בשמאל פעמיים, אנחנו מסיימים ימין שמאל. ברחתי לטיבט, אלוהים שם מסרטט, קווים ברורים שלו על השממות החשופות, זה הגג של העולם ואפשר שם לחטט בארונות הפנימיים ובדרכים החסומות. ברחתי לטיבט לנסות להישרף, רציתי ליישר שם את כל מה שהתקמת, למכור את הפרארי, לזרוק את הסלולרי, להתנזר קצת מעצמי ואז למחור לי שם כפיים. ברחתי לטיבט, אחי אתה קולט, כבר שנים שאני ככה, פעם חי ופעם מת. ברחתי לטיבט, ככה סתם להימלט, לארמונות החצובים שדוקרים את השמיים, הם אומרים שם שאסור, שאסור להתחרט, ושאין כזה הבדל בין האש ובין המים. ברחתי לטיבט לנסות
רציתי ליישר שם את כל מה שהתקמר, למכור את הפרארי, לזרוק את הסלולרי, להתנזר קצת מעצמי ואז למחוא לי שם כפר. ברחתי לדיבר, אחי אתה קולט, כבר שנים שאני ככה, פעם חי ופעם ריח.